אוי, אדוני, אני יכול בבקשה כסף? מה? אני יכול בבקשה כמה שקלים? כן, בוא. אני שם לך על הרצפה. ת- תודה, תזכה למצוות. ביי. מה אפשר לעשות כבר עם הכסף הזה? מה אפשר? היי שלום, כאן מהמרים? הנה $50. וואו, אני לא מאמין. איך התדרדרתי למצב הזה. איפה הימים? בוא נקווה אולי אני אזכה בלוטו. הסיכוי היחידי שלי להיות עשיר שוב. בבקשה, אלוהים תעזור לי. וואי, אני לא מאמין. אני לא מאמין. זכיתי. יש, אני עשיר. אני עשיר. יש.